מה, אף אחד לא רצה לעשות את זה איתי? טוב, אני אעשה את זה לבד, לא צריך את גלגדות. איזה גדוד שווה, אין טומטים יש רובה, אין טומטים איזה טיל, יש משגר חצי פעיל, כל הרקטות פוגעות, יש לי ים בעוגות, מי שלא נשם את הפודרה לא נושם אוויר פסגות. איזה גדוד שווה, אין טומטים יש רובה, אין טומטים איזה טיל, יש משגר חצי פעיל, כל הרקטות פוגעות, יש לי ים בעוגות, מי שלא נשם את הפודרה לא נושם אוויר פסגות. מה הייתי בצבא? מה הייתי בצבא? אם אגיד לך נראה את השם שלך על מצבה, הייתי מסווג מאוד, טוב הייתי שם קשחות, זה כמו טכנאי שלוט כי לא יוצא לו אף פעם לעבוד, בוא ואגלל לך סוד, אין פה שום פוד חי, כולם תסתכלו עליי, יש לי קאט של קלעי, מתרגשת כמו קלה שבמשגר אין תקלה, אני שבול כמו מצולה, לא מקבל חופשת מחלה, לא עשיתי ברית מילה וכל מילה שלי בסלע, כל מילה שלי קינדר בואנו, כל משפט שלי נוטלה, בטבלה שאני עוזר לה, את הארפיטי נותן לה, את הקבינה מעלה לללללה ולא יורד לעם. למה לא? אני בעשירון עליון, אם פגע זה מכללה, אז הרומח טכניון, יורה את הרמם לא באמת, רק גבס, פגעתי בחבית וכמעט דרסתי כבש. איזה גדוד שווה, אין טומטים יש רובה, אין טומטים איזה טיל, יש משגר חצי פעיל, כל הרקטות פוגעות, יש לי ים בעוגות, מי שלא נשם את הפודרה לא נושם אוויר פסגות. איזה גדוד שווה, אין טומטים יש רובה, אין טומטים איזה טיל, יש משגר חצי פעיל, כל הרקטות פוגעות, יש לי ים בעוגות, מי שלא נשם את הפודרה לא נושם אוויר פסגות. יריתי רקטה הפוד חם, יריתי רקטה והיא שם, תבין את הקטע שמתגנבת עד הצד השני של העולם, הרומח שלי מגיע, אם לא מתפוצץ באוויר, וואלה אומני לאללה עם כל האמצעים כשרים, אז רמם הוא חזיר קופץ אל הצפון ואז חוזר בחזרה, בלי כוח אש שלי תהיה רק מלחמה קרה, תגיד טיילת טמבל אתה תקבל סתירה, רגע עכשיו זה ל"ג בעומר? התבלבלתי בספירה. איזה גדוד שווה, אין טומטים יש רובה, אין טומטים איזה טיל, יש משגר חצי פעיל, כל הרקטות פוגעות, יש לי ים בעוגות, מי שלא נשם את הפודרה לא נושם אוויר פסגות. דוד הרם זה הבית, בא לבית תשתגע, בוא לבית וניתן לך לשמור, כי הייתה תקופה כיפית וזה סוף של עידן, אבל עכשיו בא האור. איי, כן, איזה גדוד שווה, אין טומטים יש רובה, אין טומטים איזה טיל, יש משגר חצי פעיל, כל הרקטות פוגעות, יש לי ים בעוגות, מי שלא נשם את הפודרה לא נושם אוויר פסגות. איזה גדוד שווה, אין טומטים יש רובה, אין טומטים איזה טיל, יש משגר חצי פעיל, כל הרקטות פוגעות, יש לי ים בעוגות, מי שלא נשם את הפודרה לא נושם אוויר פסגות. לא, זה עדיין לא.